מבין? איזה ריח. טוב, מה לעשות בזה? אבל לא עושים חיים. אתה יקשת פתרה, אבל לא נעשה עם זה. מה, מפגר? לא נעשה עם זה. אני לא יודעת, אני צריכה לראות מה קורה. טוב, אם אני באמצע עבודה, נדבר. ביי. בסדר, זה יש עניינים. כל הבית נחמה, אנחנו גרים במלון סובסן, אוכלים בחוץ. כן, תראה, זו פעם ראשונה שאני מטפלת במקרה כזה, אבל אני... איפה אני יכול לשים את זה? מה? על השולחן, או תשים אפילו פה בשולחן בסלון את המתקן ועל זה. יש לך מושג איפה עמית? בסדר, תודה. עמית, הבנתי שאתה יודע שאנחנו פה ביחד. יאללה, פשוט... צרחת, תבדק את זה למישהו. זה ממש לא נוח להאמין להאמין שזו הסיבה, אבל זה ממש לא. היא קיבל את ההחלטה הזאת לבד, והוא האחרון שעובד לפי חיבוריות. תני לי לסיים. אני מבין שהעמית פגוע. אבל זה שאת מייחסת לפעמים כאלה, איך לא ציפי? אני מצטערת בצערה, אני פשוט... אני צריכה אותי. אורי, תרוויח את הסרט לפה, שים את הפה. רוני, זה לא טוב, שתדע לך. צריך להרוג אותך. זה נראה לי ש... מה זה? הקטן ההורג את הגדול. זה סוג של חיזור. האמת שהוא מכסח אותו, רוני. אני יודע, הוא לא פרייר. הוא פוצץ, הוא מלא פצעים הסלאבר, לא? כן, כי הוא מהיר, הוא בא לו ככה טק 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 טק, נכנס בו. אז הפלאבר התחיל איתו? כן. כן? הפלאבר התחיל? זה דג לא פרייר. לא כמו, איך אתה קורא לדג הגדול המגעיל הזה שלך? סימפיליום. מה זה עבר עליה ככה? תראה את החרא הזה, הוא מגן עליה. הם דומים, אתה יודע? בטח כולל על המחזור, מה יש לך? הגענו. במקום לשייך איתו קרב לסטות. אפשר יכול לאכול אותו ככה, לא? וזהו, הוא פתח לו את הפה, פתאום פתח לו פה, הוא ברח לצד השני מרשית. זכית בפרייבט דנדש. זה בסרטים של אחמד יאסין. איציק, הם היו חדשים לגמרי. עכשיו טוב. הפסיק להתחכם לפני המקפיץ גם את המחיר וגם את הקילומטראז'. ארוחת ערב שיכול לקרוא. אוכלך עבודה יפה, אחלה. מה? מה אתה רוצה? לא בא לי. מה לא בא לך? תקשיב טוב, ילדה, חצי בקבוק מזה, פותח את כל הסתימות. מקלף לך את כל הבאס הסופי. יהיה בערך מה להתנצל, זה בסדר, אני יודע ששבלת טוב. זה מה, תקבול לך חצי דקה שלי בקבוק.